בחודשים האחרונים מתקיימות צעדות שלום בישראל במסגרת קמפיין מיליון ידיים להסכם, במטרה להעביר מסר למקבלי ההחלטות על תמיכת הציבור בהסדר מדיני. בניגוד לצעדות הקודמות, ביום שישי האחרון הצטרפו לישראלים גם כ-100 פלסטינים להליכה שקטה משותפת בלבוש לבן בנמל תל אביב. אם הרשות לא תלך על הסכם, אז זה מה שיביא לפירוק שלה. אנחנו הדפנו אל פלסטינים ליסה סולטה في تحت الاحتلال فلتفكك السلطة إذا لم يحصل السلام يعني لا يعنينا أمر السلطة بقدر ما يعنينا السلام الشارع الفلسطيني ملتف حول الرئيس أبو مازن وفي معظمه مقتنع بالسلام سواء كان في الضفة الغربية أو في قطاع غزة أو خارج فلسطين وبالتالي نتمنى أن يكون السلام بشكل واضح نحن لم نطلب القمر لو رأوا تمايم بو ببروخ الشيم اليوم زي باو رأوا تيام برأوا تمايم بين لو نفقشو ام يهودين بامرو شنا وزي سمان توف نحن رسيم زي شي عبور تمسر زي لينشيم اكدوليم בו מסביב העולם, איך העם יכול לחיות באחד. אנחנו מבקשים שיהיו איתנו בו, כאן ועכשיו, של ראש הממשלה, של אבו מאזן, של כולם, שיבואו כאן ועכשיו, ויראו איזה תמיכות יש בו, איזה שלווה של שלום שיש בו, איזה קשר וגשר שיש בו. אם לצופי המהדורה יש ביטחון כי נתניהו הוא סרבן השלום, שמענו בצעדה גם אמירה על סרבנות השלום של אבו מאזן. אני אומר לאבו מאזן, בצורה נכונה, אם אתם לא יודעים לעשות משא ומתן, אז תתנו לה מדינת ישראל, תקיים את השלום ותעשה את השלום ושני העמים יחיו ביחד. אם שתי מדינות מקובל ואם מדינה אחת מקובל, רק ששני העמים יחיו ביחד, מתחת לתקוות שלום, מחיים ביחד, כשנצא מהחושך לאור של החיים. ברחוב בסלאם יום עד ג'מי, אינשאללה, ונכון כולנו יד וחדה. وشعب واحد ان شاء الله وان شاء الله السلام يا رب انا نمتص كان كاني مخبدت الا شيء يرجنوا اذا انا جام عذر لهم بكل من صورات بلي نكنس هذا אבל انا لو ما امين بדרך הזאת انا لو ما امين بדרך הזאת بافغنا وبدبوريم المدني وזה بمציות وانا حيوت اكيمات يوم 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 יש تطبيع יש התארגנות מאוד מאוד רצינית שכבר הופכת לעממית, נורמליזציה, תטביע, נגד מערכת יחסים בין ארגונים ישראלים לבין ארגונים פלסטינאים. אנחנו מתעסקים, אני והחברים שלי בקטע הומניטרי, ואני למרות הכל ממשיך עם זה, ואני מאמין בזה, כי מה שמניע אותי זה לא בדיוק פוליטיקה, מה שמניע אותי זה השכנים שלי. תגיד לי, אלי, אתה נתקל בהתנגדות לפעילות שלך בצד הפלסטיני? ברור, ברור, אני אנשים... אנשים לפעמים קוראים לזה נורמליזציה, שבן אדם לא יכול להיות חלק משלום כל עוד שהוא סופג כל יום. העם הפלסטיני שהוא תוקף והוא כועס, לא מפני שהוא שונא, אלא מפני שהוא חוסר התמודדות עם הסבל היומיומי. צריכים לשנות את התנאים של העם, לא רק לדבר על השלום. אז אני אומר לאנשים, אי אלימות זה כלי לשחרור. לפני שזה יהיה כלי לביוס.